מסכת שבת דף כף דלת, אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא בדף כף דלת עמוד א', ארבע שורות מלמעלה, איבעיא להו, מהו להזכיר של חנוכה בברכת המזון. שוב אני נלמד לנשמת אברהם בן סימבול אברהם נסים אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם ושלמה בן רבקה, רוח השם, תניחם איפה? בגן עדן. להבדיל בין המתים ובין החיים, בריאות איתנה. לסמדר בת רחל, רחל בת לאה, אבי מורי ואמי מורתי שיהיו בבריאות איתנה כל הזמן, אמן. שלמה בן אסתר ומלכה בת לאה, ואותו דבר גם כן חמי וחמותי, משה ניסים בן רחל ורחל בת סעדה, ומשה בן מיכה חנה דבורה ויהודה בן מיכה חנה דבורה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, וזה בורגון בעזרת השם, ודוד אוריאל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דוב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, אלחנן יוסף בן מרב רבקה, וכן שמעון בן מרב רבקה, בריאות, זיווג ארגון בעזרת השם. וגם כולנו שנהיה בריאות איתנה בעזרת השם, שהקורונה לא תפגע באף אחד. אמרת הגמרא איבעיא להו, אנחנו עכשיו דיברנו לגבי חנוכה עד עכשיו, ולכן אנחנו ממשיכים הלאה ואנחנו רואים איבעיא להו, מהו להזכיר של חנוכה בברכת המזון? זאת אומרת, כמו שאנחנו, מה זה חנוכה? זה על הניסים ועל הפורקן. אז ודאי שתפילה שזה בציבור, אז ודאי שצריך להזכיר מכיוון שזה פרסום מניסה. וקודם כל השאלה, בברכת המזון, שזה נמצא בבית, אין כל כך הרבה פרסום מניסה, אז לכן הגמרא מסתפקת. כך אומר התוספות. היא באה אלו, מהו להזכיר שחנוכה בברכת המזון? כיוון למדי רבנן הוא לא מתקרין, מכיוון שמדי רבנן לא מזכירים את זה. עודין מה משום פרסום מניסה, מתקרינן. זאת אומרת, יש איזשהו פרסום מניסה. כל אחד ואחד זה פרסום מניסה משלו. אז אולי נזכיר. אומרת הגמרא, אמר רבא, אמר סחורה, אמר אבונה, אין הוא מזכיר. אם בא להזכיר, הוא מזכיר בהודעה. זאת אומרת, אין הוא מזכיר, זאת אומרת, לא חייב להזכיר. אבל אם רוצה להזכיר, הוא מזכיר את זה בהודעה. למה דווקא בהודעה? זה ברכת הארץ, כי זה בעצם, זה, על הניסים זה הודעה, זה לא תפילה. זה בעצם, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות. ועל הנפלאות ועל הנחמות. אומרת הגמרא, עכשיו, רבונה בר יהודה איקלה לבי רבה. רבונה בר יהודה הגיע לבית של רבה או לבית מדרשו של רבה, סבא לה תקורה בבוני ירושלים, רצה להזכיר את זה בבוני ירושלים, כמו, שאומרים רצה וחליצינו, בבוני ירושלים, כמו שעושים ברצה וחליצינו, או ביעלה ויבוא. אומרת הגמרא, אמר לו, רוששת כתפילה, מה תפילה בהודעה? ברכת המזון בהודעה. אמר לו, רוששת כמו תפילה, כמו לגבי תפילה זה בהודעה, הכוונה מיד אחרי מודים אנחנו לך. אותו דבר גם כן כאן, זה יהיה בהודעה. ומה זה בהודעה? נודה לך השם אלוקנו, עד שהנחלת לאבותינו. אומרת הגמרא, איבעיא להו, מה להזכיר ראש חודש בברכת המזון? כאן השאלה, הרי אנחנו יודעים, ראש חודש מזכירים את זה בתפילה ודאי, יעלה ויבוא. האם אפשר להזכיר את ראש חודש בברכת המזון או לא? אם תמצא לומר בחנוכה דרבנן לא צריך, הרי אנחנו אמרנו בחנוכה לכתחילה לא צריך, נכון? לא צריך, ואם בא להזכיר, מזכיר את זה בהודעה. אז אם תרצה להגיד בחנוכה דרבנן לא צריך, עוד שלוש דאורייתא, זה אולי צריך, מכיוון שזה מדאורייתא, אולי כן צריך להזכיר. עוד דילמה כיוון דלא אסור בעשיית מלאכה, לא מזכירים, אלא שנאמר, מכיוון שזה לא אסור, זה, ראש חודש זה לא אסור בעשיית מלאכה, אז באמת זה לא אסור בעשיית מלאכה, לכן לא מזכירים? מסביר הזה התוספות, שהרי בפרק ג' שמגינה אנחנו ראינו כל שיש בו ביטוי מלאכה לעם, גון צעני ציבור ותשעה באב קוראים שלושה, ושאין ביטוי מלאכה לעם, קוראים ארבעה, משמע מכאן שהעם לא עובדים ולכן הם זה ביטוי מלאכה בראש חודש. אז הוא אומר, תראה, זה מנהג באלמה שלא רגיל לעשות מלאכה בראשי חודשים. הלוואי שהמנהג הזה ימשיך הלאה אפילו היום, אבל זה כנראה לא כל כך עובד. אומרת הגמרא, רבא, אז בעצם אנחנו חוזרים בחזרה לספק, האם אנחנו אומרים שראש חודש מדאורייתא, לכן צריך להזכיר את זה בברכת המזון, או שנגיד שזה לא אסור בעשיית מלאכה, אז זה לא מספיק חשוב, אז זה לא מזכיר, הנה? רבא אמר מזכיר, רב חנינא אמר לא מזכיר. רבא אמר שהוא מזכיר את זה בברכת המזון, דיינו שהוא חייב להזכיר את זה, רב חנינא אמר לא מזכיר. מה? למה זה? לא, עוד הפעם. אם מזכירים או לא מזכירים, זה לא מדאורייתא. ראש חודש עצמו, היום זה מדאורייתא. אבל להזכיר, זה דרבנן. להפך, תגיד, תספק דרבנן לכולה. אומרת הגמרא, אמר רב זריקא, נקוט דרב בידך. תנקוט את מה שאמר רב שמזכירים. דקאי רב הושעיה כבתשר, רב הושעיה גם כן סובר כמו רב. דתנא, רב הושעיה, כתוב ימים שיש בהם קורבן מוסף. יש ימים שיש בהם קורבן מוסף, אבל הם לא יום טוב, כגון ראש חודש וחולו של מועד. זה הזמן הזה, יש בזה קורבן מוסף. אז באותם ימים, ערבית שחרית ומנחה מתפלל 18,
ואומר מעין המאורע בעבודה, הכוונה, כל זה ערבית, שחרית ומנחה, אז הוא מתפלל 18, ואומר מעין המאורע, הכוונה שאומר יעלה ויבוא, בעבודה, ברצי השם אלוקינו, באחרי ישראל, לתפילתם ש... ואם לא אמר, מחזירים אותו. אם הוא לא אמר, אז חייבים להחזיר אותו. ממשיכה על הגמרא ואומרת, ואין בהם קדושה על הכוס. אין בהם קדושה על הכוס, הכוונה, לא צריך לעשות קידוש, ויש בהם מזכרה בברכת המזון. מזכירים אדם בברכת המזון. כמה דובר במה? בברכת המזון. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שראש חודש וחולו של מאות, שבעצם אנחנו שאלנו לגבי ראש חודש, האם מזכירים בברכת המזון או לא, כבר תירצנו את זה באמצע הברייתא. ימים שאין בהם קורבן מוסף, כגון שני וחמישי ותעניות ומעמדות, בימים שאין בהם קורבן מוסף, כמו מה? שני וחמישי ותעניות ומעמדות. דבר ראשון, שני וחמישי, עוד רגע אני אגמר את הדון מה הסיפור פה. דבר שני, מה זה תעניות ומעמדות? תעניות זה כל תענית שאנחנו גוזרים על הציבור, מחמת כל מיני צרות ופורעניות שנהיו בעולם. לגבי מעמדות, מעמדות זה אנחנו יודעים שיש, היו צוותים של אנשים שנעמדים בבית המקדש, וגם כן שנעמדים גם כן בכל ערי הארץ, והם מתפללים שהקורבנות יתקבלו ברעבה, ברצון. ועכשיו, למה צריכים לעשות את הדבר הזה? מכיוון שאין מביאים קורבן על הציבור, אם כן הבעלים עומדים עליהם. ולכן, אז יש כהנים ולוויים בבית המקדש, אין ישראלים בבית המקדש, ולכן יש אנשי מעמד שהם היו מתענים מיום שני בשבוע, שני, שלישי, רביעי, חמישי, הם היו מתענים כל הזמן, ואז הם היו קוראים במעשה בראשית, יום ראשון, הם קוראים את יום ראשון וחלק עם יום שני, וכן על זה הדרך. עכשיו, זה מדובר שם לגבי מעמדות. אגב, לא מתענים ביום ראשון, למה? כי משבת ליום ראשון, ברגע שאתה מגיע ממקום שמזמן שאכלת הרבה, ופתאום אתה במכה אחת אתה צם, זה נותן מכה לגוף. אותו דבר ביום שישי, אם בן אדם מתענה ביום שישי, אז גם כן, כל היום הוא יתענה, וליל שבת, אתם יודעים מה שעושים, בן אדם פותח את הפה ומרביץ עניינים, לכן לא היו מתענים ביום ראשון וביום שישי. אבל בכל אופן, הגמרא אומרת, בימים שאין בהם קורבן מוסף, גון שני וחמישי ושתענית ומעמדות, אז ככה, שאלות הגמרא, שני וחמישי מעביד דתיו, מה העניין שני וחמישי לפה? זה יום רגיל, מה אתה רוצה? אלא שני וחמישי ושני של תעניות ומעמדות. אלא מדובר כאן לגבי שני וחמישי ושני של תעניות, וחוץ מזה של מעמדות, והכוונה היא כזאת. בתעניות שהם היו מתענים, כמו שהגמרא במסכת תענית אומרת, אז איך היו גוזרים תעניות על הציבור כשלא היה מגיע גשם לדוגמה? אז היו גוזרים שני וחמישי ושני, נכון? אז אותם שני וחמישי ושני של תעניות, שזה אירוע מיוחד, אירוע מיוחד, זה משהו חריג. אז במקרה כזה, ערבית שחרית ומנחה מתפלל 18, ואומר מעין המאורע בשמי התפילה. אז כל זה, ערבית שחרית ומנחה, אפילו בערבית, איזה ערבית לילה לפני כן, שאתה לא מתענה עדיין. הרי בערבית אתה לא מתענה, כי אתה אוכל כל הלילה, ורק מתחיל להתענות מעלות השחר של הבוקר. אומרת הגמרא, אז במקרה כזה, אתה אומר מעין המאורע בשמי התפילה, מה אנחנו קוראים מעין המאורע זה? עננו. ואם לא אמר, הם מחזירים אותו. ואין בהם הזכרה בברכת המזון. זאת אומרת, אם לא אמר לו, מזכירים אותו, ואין לזה הזכרה בברכת המזון, זאת אומרת, מתי, באיזה ברכת המזון מדובר כאן? מסביר הזה רשי, מדובר כאן בברכת המזון של ערבית. כי הרי בן אדם בלילה עוד עדיין יכול לאכול. נכון שהיום הזה בערבית זה כבר יום תענית. כי מתי היום מתחיל? כבר מהלילה. אבל בכל אופן, מכיוון שהיום מתחיל מהלילה, זה כבר יום התענית, אבל הוא לא מתענה. לכן אל תזכיר את זה בברכת המזון. בכל אופן, אנחנו אמרנו שמזכירים בתפילה, מתי מזכירים? גם בערבית, גם בשחרית, גם במנחה. כמובן, בערבית של אחרי זה אתה לא יכול להזכיר, כי זה כבר, אומנם אתה בתענית, אבל כבר גמרת את התענית, זה מתחיל יום חדש. ואתה מגיע הביתה, בשביל לאכול. רשי אומר שהוא מצא בתשובת הגאונים, שפעמים שאדם שרוי בתענית ולא אומר עננו, פעמים שאדם לא שרוי בתענית ואומר עננו, מתי בן אדם שורה בתענית ואומר, ולא אומר ענינו, במוצאי התענית, הוא מתפלל ערבית שמוצאי התענית, עדיין הוא לא אומר ענינו, אבל פי שהוא עדיין שורה בתענית, כי זה כבר יום חדש. ומתי בן אדם לא נמצא בתענית וכן אומר ענינו, מתי זה בערבית של ערב התענית, אתה כבר התחיל היום של התענית, ובכל מקום אתה לא אומר, אתה אומר ענינו, למה? מכיוון שהתחיל יום התענית. אבל רשי מסיים בסוף דברי הגאונים, הם כתבו שלא רגילים לומר בערבית, ואפילו בשחרית, למה שיכול להיות שיערה לו אונס? זאת אומרת, תאר לך שהוא יגיד עננו בערבית, אחר כך יגיד עננו בשחרית. מגיע הזמן המנחה, פתאום הוא החליט שהוא שובר את התענית, לא יכול, והוא צריך לאכול. ומסתבר שהוא עננו, שהוא אמר אתמול בלילה ובבוקר, זה הפסק. לכן הזמן הכי טוב להגיד עננו, ככה לפי מה... לפי מה שחמובדיה תמיד הרגיל להבין, להגיד עננו רק במנחה, ואפילו לא בשחרית, שם יערה באונס.
מנחה לפני צאת הצום הכי טוב זה מנחה קטנה, כי מנחה גדולה אי אפשר להגיד ברכת כהנים, וגם אז עדיין יכול להראה לך אונס, אבל זה הרבה פחות מאשר שיראה אונס משחרית סוף היום, ממנחה סוף היום יש פחות סיכוי. אומרת הגמרא, היא באה אלו, אז אם כן פתרנו את הבעיה, בואו נתחיל ככה. כבר למדנו חנוכה ופורים בברכת המזון, מזכירים. תענית בברכת המזון, לא מזכירים. יעלה ויבוא בברכת המזון, כן מזכירים. כמובן בתפילה, הכל תמיד מזכירים. אומרת הגמרא, היא באה אלו, מה הוא להזכיר שחנוכה במוספים? כאן הוא דן לגבי משהו אחר. בן אדם שביום החנוכה יש תפילת מוסף. מתי בחנוכה יש תפילת מוסף? סתם הערת ביניים? גם, ועוד יום אחד, ראש חודש טבת, שחל להיות בחנוכה. היא באה אלו. מה הוא להזכיר שחנוכה במוסקים, זה סופים? זאת אומרת, בן אדם מתפלל מוסף, מוסף של ראש חודש, או שמתפלל במוסף של שבת, האם הוא אומר על הניסים ועל הפורקן, מיד אחרי בסוף מודים אנחנו לך, או לא? ממשיכה על הגמרא ואומרת, כיוון דלית במוסף בדידי לא מתקרינן, מכיוון שחנוכה עצמו אין חיוב מוסף. אז המוסף זה בעצם מגיע מחמת שבת, מגיע מחמת ראש חודש, אז מכיוון שמחמת חנוכה עצמה חייב מוסף, לכן התפילה שלא מגיעה מחמת חנוכה, אז אל תגיד על הניסים, למה? כי זה לא שייך לחנוכה. אומרת הגמרא, עוד דין מה ראשון אומר, יום הוא שחייב בארבעה תפילות, פשוט נגיד לה לא. חנוכה חל על היום. כל יום ויום בימי חנוכה יש שלוש תפילות. אבל היום יש ארבע תפילות, מכיוון שארבע תפילות נחתו בחנוכה, אז תגיד, יאללה, על הניסים. אומרת הגמרא רב הונא ורב יהודה דאמר טבעי אינו מזכיר. עלי בדרב הונא ורב יהודה הם טוענים שלא מזכיר על הניסים במוסף של חניקה. רב נחמן ורב יוחנן אמר טבעי הוא מזכיר. עלי בדרב נחמן ורב יוחנן ששתיהם הוא מי שכן מזכיר את זה. לכאורה מה הסברה שלהם? כמו ששתי הצדדים שאנחנו אמרנו. עלי בדרב הונא ורב יהודה לכאורה מה הם סוברים? הם סוברים בגלל שזה זה, זה, מוסף זה לא מחבת חנוכה ולכן אתה לא מזכיר על הניסים. ועלי בדשיטת רב נחמן ורב יוחנן אז הם אומרים שהוא כן מזכיר את זה, מכיוון שיום הוא שוכב בארבע תפילות. אומרת הגמרא מרבי אלי רב יוסף, עד רב יהודה ורב הונה, עד רב הונה ורב יהודה, זה רבו. אומרת הגמרא, מה שרב הונה ורב יהודה אמר, שלא מזכירים על הניסים במוסף של חנוכה, אומר, זה עלי בדשיטת רב. דאמר רב גידל, אמר רב, ראש חודש יכול להיות בשבת, מפטיר בנביא בשבת, המפטיר בנביא בשבת, זאת אומרת, ראש חודש יכול להיות בשבת. מי שמפטיר בנביא בשבת, אז מה הוא עושה? אינו צריך להזכיר של ראש חודש. למה? שאלמלא שבת אין נביא בראש חודש. הכוונה היא כזאת, אם ראש חודש יכול להיות בשבת, אז מי שמפטיר בנביא בשבת, לא צריך להזכיר של ראש חודש. למה? מכיוון שבעצם, למה בכלל יש כאן הפטרה? הפטרה בחמת שבת, לא מחמת ראש חודש. ומכיוון שההפטרה הזאת היא רק מחמת שבת ולא מחמת ראש חודש, אז מזכיר שאתה מפטיר, מפטיר את ששבת ולא של ראש חודש. שואלת הגמרא, מי דמי, מה הקשר? אתה מנביא בדרוש חודש, לא ככלל. אך היית בערבית שחרית ומנחה? אומר בישלמה, אם אתה אומר לי שלא מפטיר בראש חודש, למה? כי אין דין הפטרה בראש חודש בכלל. אבל כאן, ביום שחל להיות, לדוגמה, שבת וראש חודש שחל להיות בחנוכה, יש לך שחרית, מנחה וערבית, שאתה מזכיר בזה על הניסים, אז תזכיר גם במוסף. אלא, אומרת הגמרא בדיוק וההפך, לאדמיה, זה דומה למשהו אחר, דאמר רב, הדבר אמר רב, אמר רב מתנה אמר רב, יום טוב שחל להיות בשבת, המפטיר בנביא במנחה, אין צריך להזכיר של יום טוב. אז אם כן, אנחנו אומרים כאן שלגבי יום טוב שחל להיות בשבת, מי שמפטיר בנביא במנחה, אז הוא לא צריך להזכיר של יום טוב, שאלמלא שבת, אין נביא במנחה ביום טוב. שאלמלא שבת, אין נביא במנחה ביום טוב. זאת אומרת, אף על פי שיש בבוקר מפטיר, ובמפטיר הזה יכול להיות שאתה כן מפטיר את שלוש חודש, כמו שנראה לי כמה בסוף העם. אבל מכיוון שמפטיר במנחה, אין דבר כזה, ספר תורה בכלל, בראש חודש במנחה, אותו דבר גם כן כאן, אין נביא במנחה ביום טוב. נכון, מצוין? מסביר על זה רשי, שמתי זה במנחה ביום טוב, אז מצא בתשובת הגוענים שיהיו רגילים לקרוא בנביא בשבתות ומנחה, 10 פסוקים, ובמיני פרסים גזרו גזרה שלא לעשות, ומכיוון שנסתלקו, נסתלקו בדבר הזה. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שרב סובר שאלמלא, לא היה, אם היה רק ראש חודש, לא היה, אם לא היה שבת, סליחה, עוד פעם, מה שרב מתנה אמר, שיום טוב שיכול להיות בשבת, המפטיר בנביא במנחה, אז הוא לא צריך להזכיר את של יום טוב, ושם דיברנו לגבי יום טוב. אף על פי שיום טוב יש לו בבוקר, יש לו כן הפטרה, אבל מכיוון שאין לו הפטרה במנחה, אז לכן לא מפטירים במנחה בכלל. אומרת הגמרא, אם כן, לכאורה לפי זה משמע,
שאתה לא יכול להגיד יעלה ויבוא על הניסים במוסף של חנוכה. למה? שאלמלא היה, אם רק היה חנוכה, לא היה מוסף. כמו שאתה אומר לי, אלמלא היה שבת, לא היה הפטרה בנביא במנחה. אומרת הגמרא, בלית תחית כל הנשמעת אתה. הכוונה, אין הלכה, לא כמו רב הונה, לא כמו רב יהודה, ששתיהם אמרו שלא מזכירים. וגם לא כמו רב גידל שאמר שראש חודש יכול להיות בשבת מפטיר בנביא, בשבת לא צריך להזכיר שראש חודש. כי אנחנו יודעים שאנחנו כן מזכירים את זה בראש חודש. אלא כי ידע אמר רבי שמעון בן לוי, אלא הלכה כמו שאמר רבי שמעון בן לוי, יום הכיפורים שיכול להיות בשבת, המתפלל נעילה צריך להזכיר של שבת, יומו שנתחייב בארבעה תפילות. אז עכשיו, יום כיפור שיכול להיות בשבת, מי שמתפלל בנעילה, אין נעילה בשבת, האם צריך להזכיר את שבת בנעילה או לא? אז הוא אומר, כן צריך להזכיר את שבת בנעילה, כי היום זה יום שבת, וזה יום שהתחבר בארבעה תפילות. אומרת הגמרא, קשיא, אין חטא, אין חטא. אתה פוסק לי עכשיו כמו רבי שמעון בן לוי, שאומר שיום הכיפורים שיכול להיות בשבת, מי שמתפלל בנעילה מזכיר, מי שמתפלל בנעילה מזכיר את שבת, אף על פי שאין נעילה בשבת, אבל בכל אופן זה יום שנתחייב בארבעה תפילות. אומרת הגמרא, אמרת הלכת כרבי שמעון בן לוי, וכאן מן הלכת כרב, אדם הרב, יום טוב שיכול להיות בשבת. שליח ציבור היורד לפני התיבה ערבית, אינו צריך להזכיר של יום טוב. שאלמלא שבת, אין שליח ציבור יורד ערבית ביום טוב. ועכשיו, כאן הוא מדבר ככה. מדובר כאן שבן אדם בערבית של ליל שבת. ערבית של ליל שבת, מיד אחרי התפילה, מה אנחנו אומרים? יש לנו ויחו לו השמיים, ואז אנחנו רואים ברכה מעין שבע, נכון? ברכה מעין שבע. והברכה מעין שבע הזאת, אל תזכיר את יום טוב בכלל. למה? מכיוון שהברכה הזאת היא לא שייכת בכלל ליום טוב, היא שייכת אך ורק לשבת. אומרת הגמרא, למה? שאלמלא שבת, אין שליח ציבור יורד ערבית ביום טוב, הרי אלמלא שבת, אין את הברכה מעין שבע שביום טוב. אומרת הגמרא, מה אתה מקשה לי משם? אחי, אשתא אתם בדין עוד אפילו בשבת, למי לא צריך? הרי שם התפילה, ברכת מעין שבע, גם בשבת לא היינו צריכים. ורבנן עוד תיקון, עם שום סכנה. למה רבנן תיקנו? שזה היה סכנה, מכיוון שבית הכנסיות של אז היו נמצאים מחוץ לעיר. והיו אנשים גומרים את התפילה ועוזבים את הבית כנסת, נשאר בן אדם אחד או שתי בני אדם שמתפללים שם, ומגיעים שם מזיקים, או מזיקים רוחניים, או מזיקים שעומדים לכם לשתיים שודדים, כל אלה. ולכן גם בשבת לא היינו צריכים להגיד את זה, תיקנת את זה לשבת, מגיע היום טוב, אתה לא צריך לעשות את זה. אבל אך היום הוא שנתחייב בארבע תפילות, אבל לגבי יום כיפור שיש לך נעילה, זה יום שנתחייב בארבע תפילות, זה כבר לכתחיל, אתה צריך להתפלל ארבע תפילות. אנחנו אמרנו, ראינו במשנה ולא באליה. אנחנו אמרנו ולא באליה. אליה זה הכוונה שומן שנמצא בזנב של הכבש. אז השמן הזה, אנחנו לא משתמשים בזה בתור שמן לנרות שבת. שם היתה. אומרת הגמרא, עכשיו, זה לא באליה. עכשיו אנחנו אמרנו ככה, לא באליה ולא בחלב. חלב אי אפשר. למה? חלב שהוא, כמות שהוא, הוא לא נמשך אחרי השמן יפה. אבל נחום עמדי אומר מדליקים בחלב מבושל. אומר נחום עמדי שאפשר להדליק בחלב מבושל. אז חלב מבושל כן נשאב יפה אחרי הפתילה. אז לפי תנא קמא, לא משנה אם מבושל או לא מבושל, אי אפשר להדליק. עלי בדי נחום עמדי מדליקים בחלב מבושל. והחכמים אומרים אחד מבושל ואחד של מבושל, אין מדליקים בו. אומרת הגמרא, חכמים היינו תנא קמא. חכמים שאומרים אחד, בין שהוא מבושל, בין שהוא לא מבושל, זה כמו תנא קמא, למה חזרנו על זה עוד הפעם? כי גם תנא קמא סוברים שלא צריך, שאי אפשר לשים אפילו במבושל. איקד בעיניי הוא דרב רונה אמרה ולא מסיימה. הכוונה, ההבדל בין תנא קמא לבין חכמים, זה ההבדל שרב רונה אמרה, והכוונה, ראינו בדף כ"א עמוד א', שרב רונה אמרה אומר, שאם אתה ערבבת, על ידי תערובת של שמן, זאת אומרת ככה, ודאי חלב שלא מבושל, לערבב את זה ביחד עם שמן רגיל, ודאי שאסור. למה? כי זה כבר גזרה, שם אתה תשתמש בחלב בפני עצמו. אבל אם לקחת חלב מבושל, שחלב מבושל לגזרה זה משום חלב רגיל, ולקחת את זה ואת זה הרבבת את זה ביחד עם שמן רגיל, אז זה ודאי שעל זה לא גזרנו. אז אומר, או תנא קמא, או חכמים סוברים, שחלב מבושל עם תערובת מועיל, ואחד מהם סובר, חלב מבושל עם תערובת אסור, ואנחנו לא יודעים מי אמר את זה, אם זה תנא קמא או חכמים, וזה מה שכתוב, ולא מסיימים. עד כאן גמרנו את המשנה הראשונה, שראינו פסולי פתילות ופסולי שמנים. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה, ומדברים לגבי שמן שרפה ביום טוב. אומרת המשנה, הם מדליקים בשמן שרפה ביום טוב. אי אפשר להדליק בשמן שרפה ביום טוב. הגמרא מסביר לנו כמן, מה זה שמן שרפה? שמן שרפה זה שמן של תרומה שנתמת, שהיא
היא, התפקיד שלה זה רק להישרף, מכיוון שלשריפה אז לה. רבי ישמעאל אומר, מדליקים ביתן מבני כבוד השבת. אני בדי רבי ישמעאל, אי אפשר להתפלל, להדליק ביתרן מבני כבוד השבת, ולכמל אנחנו נראה שהיתרן יש לו ריח מאוד רע, ויקומו ויעזבו את החדר. וחכמים מתירים בכל השמנים, חכמים מתירים בכל השמנים, בשמן שומשומין, בשמן אגוזים, בשמן צננות, בשמן דגים, בשמן פקורות, ביתרן ובנפט. גם ביתרן מתירים זה גם כן. ביתרן ובנפט, כל אלה מותר. יתרן כמו שאנחנו ראינו בגמרא, שהגמרא אומרת, יתרנה פסולתא דזיפתא, דף כף עמוד ב' בתחילת הפרק. אז אליבא דרבנן הרבה שמנים. רבי טרפון אומר, אין מדליקים אלא בשמן זית בלבד. אליבא דרבי טרפון, הם מדליקים אלא בשמן זית בלבד. כמובן אנחנו מסכימים ששמן זית זה הכי מהודר שיש, אבל בלבד, ודאי שלא. אומרת הגמרא מה איתה? ועכשיו הגמרא מתחילה לדון בהתחלה. מה איתה? למה אין מדליקים בשמן שריפה ביום טוב? מה הראיה? מה הבעיה? עכשיו אנחנו יודעים ששמן זה תרומה שנתמת, כמו שנראה את זה בגמרא גם כן, אבל אנחנו כבר הקדמנו את זה מקודם. תרומה שנתמת מותר לקחת ולהניח את זה תחת התבשיל ולהשתמש וליהנות בדבר הזה. אומרת הגמרא, מה איתה? למה אי אפשר להדליק בשמן שריפה? לפי שאין שורפים קודשים ביום טוב. מכיוון שאסור לשרוף קודשים ביום טוב. שאלות הגמרא מנה נמילה. מאיפה יודעים שאי אפשר לשרוף קודשים ביום טוב? אז עכשיו אנחנו מתחילים ארבעה תירוצים. אמר חזקיה וכן תלד וחזקיה אמר קרא ולא תתירו מן עד בקר ונותר לו מן עד בוקר באש יישרף. שם מדובר שם לגבי קורבן פסח. קורבן פסח נאמר ולא תתירו מן עד בקר ונותר מן עד בוקר באש יישרף. סליחה, אני לא מבין. תגיד לא תתירו מן עד בוקר ונותר יהיה באש יישרף. ואתה יודע, זה עד בוקר. למה אני אמרתי עוד הפעם ונותר ממנו עד בוקר? תמחוק את המילה עד בוקר בפעם השנייה, ואז מלא התנך יעלה לך יותר, ארבע אגורות יותר בזול, פחות דיו בתנך. למה צריכים להאריך בדבר בתנך? אומרת הגמרא, שאין תמוד לומר עד בוקר, שאתה אתה לא צריך לכתוב עד בוקר פעם שנייה. מה תמוד לומר עד בוקר? למה כתבת פעם שנייה עד בוקר? בא כתוב, ליתן לו בוקר שני לשריפתו, בא להגיד לך, לא תותיר ממנו עד בוקר. אבל נותר ממנו עד בוקר, וכאן עד בוקר בא להגיד, תחכה עד חול המועד, דהיינו ביום טוב, אל תשרוף את הקודשים שנפסלו. אמנם נכון אנחנו יודעים שמותר להעביר מאש לאש ולהדליק אש ביום טוב, אבל כל מה שאנחנו איתרנו להדליק אש ביום טוב, כמו שגמרא אומרת נסכת ביצה, זה רק בשביל של אוכל נפש. כאן זה לא צריך אוכל נפש, אז אתה לא צריך לשרוף את זה עכשיו. זה נותר? תשרוף את זה בכל המועד. אז כמו שאי אפשר לשרוף קודשים ביום טוב, אותו דבר גם כן, שמן של תרומת שנתמת, אי אפשר לשרוף ביום טוב. אביי אמר, אביי הביא תירוץ שני, אמר קרא עולת שבת בשבתו, ולא עולת חול בשבת, ולא עולת חול ביום טוב. נאמר, עולת שבת בשבתו, בא להגיד לנו, העולה של שבת נשרפת בשבת, העולה של חול נשרפת בחול. אבל אם יש לך עולה של חול שביום שישי, אל תשרוף אותה בשבת. אותו דבר גם כן כאן, תרומה שנתמת, לא שייכת לשבת הזאת, היא שייכת מלפני כן, אז אם כן, אל תשרוף אותה היום, תשרוף אותה מחר. רבא אמר המרקרא, הוא לבדו יעשה לכם. נאמר לגבי יום טוב, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. אומרת הגמרא ככה, הוא ולא מכשירים, הכוונה הוא, מה שאוכל נפש מותר, אבל מכשירי אוכל נפש אסור לעשות. זאת אומרת, אם אתה רוצה לעשות, לייצר סיר ביום טוב, למה? כדי שיהיה לי מה לבשל, זה אסור, זה כבר מכשיר אוכל נפש. אוכל נפש מותר, אבל מכשיר אוכל נפש לא מותר. הוא ולא מכשירים, לבדו ולא מילה שלא בזמנה דעתיה בקל וחומר. הכוונה, לבדו יעשה לכם, בא להגיד לנו שדווקא לגבי מילה בזמנה דוחה שבת ודוחה יום טוב. אבל מילה שלא בזמנה לא דוחה לא שבת וגם כן לא דוחה יום טוב. למה? דעתי בקל וחומר. מה הכוונה קל וחומר? אם לא היינו מביאים את הפסוק הזה, היינו מביאים קל וחומר שמילה שלא בזמנה כן דוחה את יום טוב. למה? בוא נראה. הרי צרעת דוחה עבודה, נכון? אז צרעת יותר חמורה מעבודה. ועבודה דוחה שבת. עבודה דוחה שבת, למה אתה רואה? עבודה, בעבודה הם היו עושים שחיטה, היו עוברים על מלכות שבת. אז הגמרא אומרת ככה, ומה צרעת שדוחה את העבודה? ועבודה דוחה שבת. אז אם כן, צרעת יותר חמורה אפילו משבת. בכל אופן, אפילו מילה שלא בזמנה דוחה אותה, כמו שהגמרא מסכת שבת, דף קוף למד ג', כי אנחנו נראה את זה בקוף למד ג', פרק רב לזר דמילה. אז אם כן, שבת, אז מילה שלא בזמנה יותר חמורה מצרעת, שחמורה, צרעת יותר חמורה משבת, צרעת יותר חמורה מעבודה, ועבודה יותר חמורה משבת. כי הרי אם בן אדם הוא מצורע, אסור לו לעבוד, הוא לא יכול לחתוך את הצרעת כדי שהוא יוכל לעבוד.
אז אם כן, אומנה הצהרת שדוחה את העבודה בדוחה את השבת, בכל אופן מילה שאינה בזמן הדוחה אותה, נו, אז אם מילה שאינה בזמן הדוחה את הצהרת, על אחת כמה וכמה, שדוחה את העבודה, על אחת כמה וכמה שידחה שבת, תמוד לומר, לבדו, ולא מילה שאינה בזמן, לכן צריך לבדו, ולא מילה שאינה בזמנה. ואותו דבר לגבי שריפת קודשים טמאים, מכיוון שאתה לא מחויב לעשות את זה היום, אתה יכול לעשות את זה למחר, אז גם זה לא דוחה שבת. זה התירוץ השלישי של רבא. למה אין שורפים קודשים ביום טוב? אבל שיאמר, שבתון עשה, ואבי ליום טוב עשה ולא תעשה, ואין עשה דוחה את לא תעשה ועשה. נאמר, ביום טוב זה נאמר שבת שבתון. שבתון זה בא להגיד לנו, זה מצוות עשה, לשבות. מצד שני נאמר, לא תעשה כל מלאכה, אז יש לך עשה ולא תעשה. מצד ועכשיו, ולגבי לשרוף את התרומה או את הקודשים, נאמר באש תשרופו, אז העשה שבאש תשרופו לא דוחה את יום טוב, מכיוון שזה לא, מכיוון שלא טוב, זה לא תעשה ועשה. ואף על פי שלכאורה הדקת נר ביום טוב, זה מנחה שמותרת הוא, מכיוון שעברת שאר קודשים שלא נהנים נאסר, אז גם כן לא יצא זה מן הכלל. כי ברעיון הייתי אומר לך ככה, אתה יודע מה בסדר. סתם לשרוף תרומה ביום טוב, ודאי שזה אסור. אבל לשרוף תרומה שאני יהנה ממנה, אולי זה, תתיר לי את זה, כמו שאני סתם מדליק איזה נר לאור, אומר לא, לא חילקנו בכל הדברים של הקודשים. ועכשיו הגמרא אומרת, ביום טובו דאסירה בכל שפיר דמי. וכאן הגמרא בעצם אומרת, אנחנו נפסיק כאן בעצם את השיעור, ביום טובו דאסורה בכל שפיר דמי, וכאן השאלה היא כזאתי, שמשמע מכאן שביום טוב אסור. אבל ביום חול מותר כן להנות מזה. משמע מכאן שכן אפשר להנות מזה. זאת אומרת, ביום טוב אסוכה להדליק את זה, אפילו אם אתה נהנה מזה. אבל ביום חול כן מותר להנות מזה. וכאן הגמרא שואלת, מה היא טעמה? מה הטעם שמותר להנות בקודשים שנטמעו, או לשרוף קודשים שנטמעו, או בתרומה שנטמאת? וזה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. דף כף דלת. כל שמונת ימי חנוכה אומרים על הניסים בתפילת ברכת מודים, ובברכת המזון וברכת השנים. אך בברכה אחת מהן שלוש אין מזכירים על הניסים. אז ככה, כשאנחנו בברכת המזון או תפילה, אנחנו כן מזכירים על הניסים, אבל על המחיה או על העץ, אנחנו לא מזכירים על הניסים. י' ז' משום שגם ברכת המזון אמור חייב להזכיר מצד הדין, רק מצד מנהגה. ובברכת מהן שלוש אין מנהג, וישנם טעמים נוספים. שכח ולא הזכיר על הניסים בברכת המזון ותפילתו, אם נזכר קודם שהזכיר ברוך אתה השם, שחתימת הברכה חוזר ומזכיר על הניסים. ואם כבר הזכיר השם אינו חוזר, אמנם, גם כשלא הזכיר ברכת המזון שמגיע לרחמן, יאמר הרחמן הוא יעשה לו ניסים נפלאות, כשם שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ואז יגיד, בימי מתתיהו, בימי מרדכי ואסתר. כשלא הזכיר בתפילה, יאמר דרך בקשה על הניסים אחר גמר התפילה, קודם יהיו לרצון אמריפי, דבר שנכשלתי בזה השנה בחנוכה. בפורים גם כן נכשלתי, לא זוכר. חל נר ראשון של חנוכה במוצאי שבת, ונמשכה הסעודה השלישית עד הלילה. ואינו יכול להזכיר בברכת המזון גם רצה מחמת השבת, גם על הניסים מחמת חנוכה. מפני שסותרות ההזכרות זו, אלא הזכיר ששבת בלבד, משום שההזכרות על הניסים אינם אלא רשות. בן אדם חל להיות חניקה ביום במוצאי שבת. ובן אדם כמובן ישב בסעודה השלישית והרביץ לנו איזה מזמור לדוד, השם רואי לו יחסר, עשה הלאה זמר הבנית. בסוף מגיע הזמן לעבר ברכת המזון, צריך להגיד רצה. סליחה, אבל אתה גם צריך להגיד על הניסים, כי אתה פלשת לי לחניקה. לא תעשה את הרדת דסתרי. מותר להכריז על הניסים בין גאולה לתפילה שבתפילת ערבית. הכוונה היא שאנחנו גומרים משכיבנו, נשים את דפוק על הדלת ואומר, על הניסים! ואף על פי אישים שחר להזכיר על הניסים, צריך לחזור מכל מקום צריך תפילה, הוא אך בין גאולה לתפילה בתפילת שחרית, אין להכריז על כך. זאת אומרת ככה, מכיוון שזה צורך תפילה, אף על פי שזה לא לעיכובה, אנחנו צריכים, יכולים להזכיר את זה, אבל בשחרית לא מזכירים את זה, שכיוון שתפילת ערבית רשות, דין סביכת גאולה לתפילה אינו חמור כמו בתפילת שחרית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.